אז כל פעם שהורים שואלים אותי, תגידי, מה אני אמורה לעשות כשהילד שלי חוזר הביתה, והוא משתף אותי שחברים צחקו עליו, או אמרו לו כל מיני מילים, אני אומרת להם את מה שאמא שלי תמיד אומרת. שמה שאדם אומר זה מעיד עליו, זה לא אומר עליך כלום. וכשהבנתי את זה, שמה שאדם אומר זה אומר עליו, היה לי הרבה יותר קל. זה כבר לא סיסמה, זה דרך חיים.